אוקיי. אני רוצה להזמין לבמה את המתנדבת חנה טל, חנה בת 75 מחיפה, מתנדבת בפרויקט שנים רבות. אוהבת להקליד ספרות יפה וטקסטים היסטוריים, לא אוהבת לנקד, הבטחתי, אבל עושה זאת כשמוכרחים. הגיעה אל הפרויקט במקרה, אגב דפדוף בפורום ספרניות וספרים, ספרות וספרים. חנה, בבקשה. זה שנים אחדות שאני משתתפת בפרויקט בן יהודה, ועדיין נהנית כל פעם מחדש עם השלמת משימה, ובעיקר מהציפייה למשימה הבאה, כי מי יודע איזו הפתעה תיפול לידי הפעם. ולמרות שהעבודה היא פשוטה לכאורה, העתקה של מילה במילה ואות באות, יש בה הרבה יותר מסתם כתבנות. תמיד ניתן ללמוד משהו מן הטקסט, ולטעמי במיוחד מהחומרים העתיקים במרכאות, מן המאה ה-19 וראשית המאה ה-20. למרות שנולדתי וגדלתי בארץ, ותמיד קראתי ספרים, לא היה לי סיכוי להיחשף ליצירות אלה, כי הרי תמיד מוציאים ישן מפני חדש. ומי שלא עוסק בספרות עברית כמקצוע או מחקר, לא יצליח להכיר את היצירות הישנות האלה. ודווקא ביצירות אלה אני נהנית למצוא הפתעות, ואביא 2-3 דוגמאות קצרות. למשל, מצאתי דוגמה להופעת המהפכה התעשייתית בעיירה היהודית בגולה. באחד הסיפורים של ישעיהו ברשדסקי, שאילו לא הייתי בפרויקט לא הייתי יודעת שהוא קיים בכלל, שם הסיפור כן יובדו, מסופר על רוחה לבת החובשת שחיה בעיירה והמתפרנסות אנשים מסריגת גרביים. רוחה לזו נסעה לווילנה, העיר הגדולה, ובשובה משם הביאה עימה מכונה לסריקת פוזמקאות. ואני מצטטת, וכאן חצופה זו רוחלה, ביתה של החובשת, באה, ומקפחת את פרנסתן של בנות ישראל בהמכונה שלה להריגה, ממש מהפכה תעשייתית בעיירה הקטנה. ועוד, הידעתם כי כבר במאה ה-19 תורגם לעברית ספרו הבלשי של אז'אן סי, מסתרי פריז, בו מתוארים אנשי העולם התחתון של העיר הגדולה על כל תחבולותיהם ועורמתם, סיפורים מסמרי שיער. אני ממליצה לכם להיכנס לפריט הזה באתר, בתרגומו של קלמן שולמן. אולי תתייגעו קצת מקריאת העלילה כולה על כל סבכיה, אבל כדאי מאוד לקרוא את ההקדמות ובהן הברכות ודברי ההלל שנכתבו לכבוד הופעת התרגום הזה בעברית. ממש חגיגה מילולית מליצית, או אז תבינו איזה אירוע חשוב התחולל באותם הימים, תרגום בלש ללשון הקודש. פן מעניין אחר של העבודה היא הקלדה של חומרים היסטוריים, כגון מאמרים או נאומים של אישים כמו בן גוריון, ברל כצנלסון, אלה נפלו במזלים, זה היה ז'בוטינסקי גם כנראה הייתי מתפעלת. לכאורה מן העבר הלא רחוק. אני קוראת בהם על אירועים שעדיין זכורים לי משנות ילדותי ונעוריי, ועתה באמצעות העבודה בפרויקט אני מגלה את המחשבות והאמירות של הימים ההם, ומבינה כל מיני אמיתות בדיעבד, ואי אפשר שלא להתפעל מעומק החזון של המנהיגים דאז. לסיכום, כמה טוב שכל התכנים האלה מגיעים אליי הביתה, מנעימים את זמני ומאפשרים לי תעסוקה מעניינת. ועוד הערה קטנה אחת, אני זכרתי את סיפור המהפכה התעשייתית, אבל לא זכרתי בדיוק איפה הקלדתי את זה, וזה כבר היה לפני שנים אחדות. פתחתי את גוגל, הקלדתי מכונה לסריגת פוזמקאות. בום, קיבלתי. פרויקט בן יהודה, ישעיהו ברשדסקי, גוגל, וקיבלתי. תודה.